מצאתי גלידה. תביא לי. גובי. איך, מה זה נראה לזה... נפל לך ברצפה שניצלונים. תראה רגע נפל, רגע, אז מה אתה לוקח? זה מכוער. תכניס. וואו, תעצימי יד, נו מה? רגע, אני רוצה לי... זה, ייקח את זה. מה זה, מה? תעשי ככה. לא ככה, לא קופא לי היד. היד שלי. זהו, סגור מהר, סגור. כן. איך, תראה מה נכנסת פה. תראה, תרים את הדולפין המסכן הזה, תראה איזה יפה הוא. נפל לך שם קבבים. תעשי שלום יפה למצלמה. מה אני כך? גם תראה איזה חתיכתה. תחייך? מה אני כך? עשית עגיל? איפה העגיל השחור? מזמן היה לי עגיל. כן, אני יודעת, אבל איפה העגיל השחור? אתה דומה לבחורה, אתה יודע? מתי אתה עושה עגיל בגבה? לא מרסה. אתה עושה עגיל בזין? אתה עגיל בלשון ובגבה. איך, איזה מכוער הוא, נראה